בפרשת ויגש כתוב שכאשר יעקב מבין שצריכים לרדת למצרים, אז הוא שולח את יהודה לפניו, אל יוסף להורות לפניו. מה זה להורות לפניו? חכמנו אמרו שהוא הלך לפתח בית הוראה, לפתוח מורים, באים בני ישראל למצרים, עלולים להיטמע בתוך תרבות מצרים, כדי שזה לא יקרה, אז לוקחים אותם במיוחד לארץ גושן, שלא יתערבבו מהמצרים, ובתוכם מקימים שם בתי מדרש וישיבות ותלמודי תורה, כדי שישמרו על הייחוד, אחרת הם יטמעו בתוך המצרים. מעין זה, עשה רבי יוסף חיים בעל הבן איש חי, שהוא צפה מרחוק, שכבר הבין שנגמרת הגלות ויהודים עולים לארץ ישראל, אז עוד לפני מלחמת העולם הראשונה, הוא שלח את כל חכמי בבל, כולם, ביניהם את הסבא, הרב סלמן, האבא של הרב אליהו, הוא שלח אותם לארץ ישראל, והשאיר את בגדד כממש עיר בלי חכמים כמעט. והיו כאלה שהתרעמו עליו, מה אתה עושה? אתה משאיר, אנחנו מגדלים תלמידי חכמים, ואתה שולח אותם לארץ ישראל. אמר להם, אני מכין את העתיד. ובאמת, כולנו יודעים, ברגע העיראקים גירשו את כל יהודי בבל, והם מגיעים לארץ ישראל, ומוצאים שיש פה ישיבות ותלמודי תורה, ומי שיקלוט אותם, כדי לשמור על הרוחניות שלהם. וזה תפקיד של מנהיג כמו יעקב, וכל יוצאי חלציו בעקבותיו, לראות את העתיד ולדעת להקים את מוסדות התורה שהם אלה שיבנו את העתיד. יהיה רצון שנזכה באמת למנהיגים מהסוג הזה שבונים את התורה מתוך ראייה לעתיד. Moment of wisdom, some brief and life-changing moments. Join us. Subscribe to Moment of Wisdom channels on YouTube, Telegram, Facebook, Instagram, and WhatsApp.